היה חשש ביישוב שאם הגרמנים באים ארצה, כן, יהרגו את כל היהודים. חשש מוצדק. ואז המטה של ההגנה הכין תוכנית שהתבססה על הר הכרמל. התוכנית הייתה שאם הגרמנים יכבשו את אלכסנדריה וקהיר ויגיעו לתעלת סואץ, מרכזים את כל היהודים מהארץ על הר הכרמל. על הכרמל, על הר הכרמל קל להגן, כן? ואז או שנצליח או שלא נצליח, אולי תבוא עזרה, אולי לא תבוא עזרה. הייתה איזושהי דוגמה מהארמנים במוסדג. למדו משהו מהאירוע הזה של הארמני, החליטו לרכז את כל היישוב. באחד הימים הודיעו לנו מהנוער העובד שישנה פגישה אזורית, תהיה פגישה אזורית בסג'רה. התאספנו באיזשהו אולם שם בחווה הישנה שפיקה הקימה, והיינו נערים ונערות מכל יישובי עמק ישראל, מושבים וקיבוצים. מי שהופיע לפנינו היה אחד ששמו לוי שקולניק. לימים, ראש ממשלת ישראל. הוא אמר לנו שאנחנו עומדים לפני האפשרות שהגרמנים יבואו. התוכנית שלנו היא לרכז את כל היישוב היהודי על הר הכרמל. אנחנו נצטרך לגייס כל מישהו מעל 14 להילחם נגד הגרמנים, וזה אתם, וזה אתם, תהיו מוכנים לזה שנגייס אתכם. צריך להתחיל להתאמן, צריך להתחיל להתכונן למלחמה נגד הגרמנים, וצריך להיות מוכנים למות על קידוש השם. מילים שלו. אני חושב שלהנהגת היישוב היה ברור שאם הגרמנים יצליחו לכבוש את מצרים, כן, אנחנו עומדים לפני מלחמה לחיים ולמוות.